בוקר טוב. בוקר טוב לכולם. מה שלומך? מצוין, ומה שלומכם? מעולה, תודה. אחלה. יש לנו שאלה הבוקר. בעברית. לאולפן אביב ברצלב. כן, בבקשה. למה קוראים את לאזור הזה בית שכי? אז אני אסביר לך למה קוראים לאזור הזה בית שכי. שכי, השורש בעברית שין חת יוד, כן? נמצא בבניין פעל, ומשמעותו התכופף. למה קוראים לאזור הזה שכי? כי זה האזור שהזרוע מתכופפת. וואו. ולכן זה נקרא בית שכי. הבית של הכיפוף, המקום שמתכופף. איזה המקום מגניב. שהזרוע מתכופפת, כן? אז השורש שין חת יוד בעברית הוא להתכופף. תודה רבה לאולפן ברצלב. בכיף, בכיף. וחג שמח לכולם, וגם לך מותר. ואת יודעת למה זה עוד קשור? מה? ללשחות, כי גם כשאתה שוחה זה שין חטיות. וואו!